הצבנו בשטח עכשיו מוצר שלנו שהוא כוורת של דבורת בומבוס. המוצר הזה מיועד להאבקת עצים נשירים, בשלב השני סובטרופים, מיועד להאבקה בשטח פתוח, בשונה מכל העבודה שלנו בעשרות שנים האחרונות שהייתה האבקה בחממות. המוצר הוא מארז משולש של כוורת נשירים. דבורת הבומבוס, למרות זה שהיא דבורה, היא שונה מדבורת הדבש. יש לה מגודל, צורה, דרך מסוימת לקחת אבקה מהפרח. היא שמנה יותר, היא גדולה יותר, היא לא מתנהגת כמו דבורת הדבש. לכן השילוב שבין דבורת הדבש לדבורת הבומבוס בשנים האחרונות מתגלה כסינרגיזם מאוד מאוד הכרחי למגדלים. בסופו של דבר המגדלים מקבלים איכות גבוהה יותר של פרי, אם זה גודל, אם זה צורה, אם זה רגולריות של הפרי, אגס בצורת אגס, ויבול הרבה יותר גבוה. תחילת הפריחה אצלנו בישראל במטעים של השקד. השקד פורח באמצע סוף ינואר, קר, חורף, גשום, אפילו עכשיו קר וגשום. דבורת הדבש בתנאים האלה מפונקת, היא לא עובדת. דבורת הבומבוס שלנו עובדת, ולכן היא מרחיבה מאוד את שעות הפעילות של האבקה. על פריחה של 7 ימים, 10 ימים, המגדל צריך מקסימום פעילות האבקה על מנת לקבל מקסימום יבול. דבורת הבומבוס עובדת ללא בעיה, יש הרבה סיבות ביולוגיות, היא לא דומה ביולוגית לדבורת הדבש, היא לא מייצרת מזון אצלה בכוורת, אין לה דבש, ולכן הדבורה חייבת, על מנת להכיל את הזחלים שלה, חייבת לצאת לעבודה יום-יום, ולכן מותאמת יותר לעבודה בתנאים חורפיים. בשנים האחרונות יצאנו החוצה לשטחים הפתוחים, לשקד, לדובדבן, לאגס, לקיבי, לאבוקדו, ולכן התמיכה החשובה על מנת לעזור ולמקסם למגדל, עבור המגדל, את היכולת של דבורת הבומבוס.